Ani, Clary, Shmi, Ilana, Vishmi, Samara. Anachnu, Aida, Makshmim, Vetekva. Anachnu, Me'od, Mitrakshim, Lirkod, Vilachir, Bishvilcham. Anachnu, Avad, Nirkashe. Nehenenu! Oh, love.
מזמינים אתכם עכשיו. בוא ותיכנס למרכז הרחבה, תתחיל לזוז, תיכנס לתוך הקום, תהיה אורח. עזוב אותך שטויות וגינונים, קח כמה דקות, תתרווח. זה לא מתאים שאתה עומד כפוף ומכונס, נותן לי הרגשה שמבקר סרטים נכנס. צמוד לבר עם פרצוף מנוכר, גם אם תלך אני נשאר. זוז מצד לצד, הנה דג נחש, מזמינים אתכם לזוז, זוז, זוז, יו, יו, אתה עלה לי, לא, לא, מה קרה חמוד, לא מתאים לך ללוז, שאני על הבמה, אתה לא בריכוז, שיקור מהבוז, לא מזיז את האחוז, מתחיל עם בחורות שמביאות באינטוז, הן תמיד מסרבות, אתה תמיד שמוז, אולי יגיע הזמן שתזוז, תזוז, תזוז. שם מכם נזכור עד שלוש וכולנו ביחד נזיז גם את הראש כי זה כל העניין בעצם ואני לא הייתי כאן בעצם אם לא הייתה לי הפלטפורמה לדבר על הדברים לדחוק מתחת לסבבה וגם איזה כמה מסרים ממשיך מורשת ארוכה מלא באמונה שמתוך שלא נשמע תבואו לשמע ואם אתם תזוז לכם לפה ולשם זה לא